אז אנחנו באוויר עם ההכרזה הבאמת מרשימה של קנון. יש לנו כאן את ה-EOS-R, המצלמה שבמידה מסוימת הייתה הגשושית, הפרוב. מצלמה שקנון הוציא לדעתי לפחות כדי לגשש את השוק, כדי להבין מה עובד, מה עובד פחות טוב. ואפשר ממש לראות דברים שהגיעו מהמצלמה הזאת ל-EOS-R5, ל-EOS-R6 ועוד. ואנחנו נדבר גם קצת על המצלמה הזאת, אבל בעיקר על המצלמות החדשות, על העדשות החדשות, ועל איך זה הולך להשפיע על כל השוק. אנחנו לא הולכים לעשות כאן השוואות ריאליסטיות לסוני A7S3, משום שהיא לא קיימת. לפחות כרגע, אולי איפשהו במחסנים של סוני באתר סודי ביפן. אז אנחנו נשווה את המצלמה רק למה שקיים. לגבי עניין ההתחממות שכנראה יעלה, אנחנו הולכים לדבר עליו, אבל שוב, רק במסגרת מה שידוע לנו, ולא במסגרת מה שמשוער כרגע באינטרנט, והינט הינט מה שנקרא. מי שניסו את המצלמות האלה, ניסו דגמי פרי-פרודקשן. עכשיו, זה לא אומר שאם משהו יתחמם בפרי-פרודקשן, זה לא יעבור לפרודקשן יוניטס. אני חושב שגם סביר... סביר לצפות ממצלמה בגודל ופורם פקטור כזה שאין לה עברור חיצוני להתחמם בהקלטות מאוד מאוד כבדות. רק קצב העברת הנתונים פה הוא משוגע, אני מזכיר. מצלמות קצת יותר קטנות מזו של סוני התחממו בקצב העברת נתונים של 100 מגביט בשנייה. ה-R5 מעבירה הקט בפי 25 יותר מהר. אז... זה לגיטימי בעיניי, לא זה מה ששובר את המצלמה, אבל בואו, אנחנו נדבר על זה בהמשך. יש לנו גם סקר, אתם מוזמנות ומוזמנים לענות עליו, האם תחזרו לקנון בעקבות המצלמה, האם תישארו בקנון, כי אף פעם לא עזבתם, והאם שקנון יחפשו אותנו, יותר מדי שנים הלכנו במדבר. אז מוזמנות ומוזמנים לעלות לסקר הזה. אני אשתדל להיות מאוד ערני על הפייסבוק לתגובות שתכתבו, וננסה לענות. זהו, בינתיים אין לנו תגובות, אבל אתם מוזמנות ומוזמנים לשאול, להתווכח, לדבר ולנהל דיון כמה שיותר חריף על המצלמות האלה, שהן אולי המצלמות הכי חשובות של השנים האחרונות, ואולי לא, גם זה אפשרות. טוב, אז בואו נתחיל, יש רשימה ארוכה, אני הולך להסתכל קצת על המסך היום, כי כמות הנתונים היא באמת יוצאת מגדר הרגיל. אבל בואו נתחיל. אז 12 שנה אחרי הפעם האחרונה שקנון באמת הובילה ללא עוררין את השוק ברמה הטכנולוגית, 12 שנה, תריסר שנים, 3 מחזורי דגם, אפילו 4 מחזורי דגם של מצלמות מקצועיות, וקנון חוזרת. חוזרת לעשות את זה, חוזרת עם מצלמות שיש להן ספקליסט, רשימת מפרט שהיא הטובה בשוק באמת ללא עוררין. אין אף מצלמה שמערערת על זה נכון להיום. אנחנו ב-13 ליולי 2020, כן? אז הקטנוניים של האינטרנט, אל תמצאו את זה עוד חודשיים ונדבר. ה-5D Mark 3, אותה מצלמה מהפכנית שהביאה לעולם את כל השוק ההיברידי, השוק שבו מצלמות סטילס מצלמות וידאו ברמה שאפשר לעשות ממנה איזשהו שימוש מקצועי ושימוש אמנותי באמת גבוה. ומאז קנון... אני לא רוצה לומר מדשדשת, כן? גם ה-5D Mark 3 הייתה מצלמה מאוד מרשימה, והיא בעיניי אולי אפילו יותר קרובה בקונספט שלה ל-R5 ובעיקר ל-R6. אני אגב רואה ב-R6 הממשיכה האולטימטיבית ל-5D Mark 3, אבל עזבו את זה עכשיו. בכל אופן, החברה לא עמדה במקום, אבל לאט לאט הייתה תחושה שהם קצת ככה התיישו מהמרוץ, וקצת ככה בונים על זה שיש להם קהל גדול, הם משתמשים, וקצת ישנים על אף. כמו שנהוג לומר, אני חושב שזה הגיע לסי, שוב, עם ה-EOS-R שהגיע אלינו עם 4K בקרופ עצבני, 1.83, ממש, זה כמעט גודל חיישן של מייקרו פור תרדס במצלמת פול פריים, שלא אפשר עבודה עם העדשות המדהימות שעוצבו לפול פריים. רגע, צריך כל פעם מעל המיקרופון פה. מצלמה שהכזבה רבים, למרות שהתגלתה כמצלמה לא רעה בכלל, בטח אחרי ירידת המחיר ששמה אותה במקום יותר ריאלי קצת. אגב, ה-EOS-R היום, סתם בדקתי את זה בגלל שזה נודניק של האינטרנט החליט להתווכח איתי, בישראל היום זה המקום הכי זול בעולם לקנות את ה-EOS-R, אז מוזמנות ומוזמנים, היא עדיין מצלמה מצוינת.
בכל אופן, בואו נעזוב את השיווק. קנון מכריזה על 4 עדשות, 2 מכפלים ו2 מצלמות, כולם בליין ה-RF. אגב, ב-2018 קנון אמרה שהיא בגדול מפסיקה להשקיע מאמצי מחקר ב-EF ועוברת לשים את הכל ב-RF. היא אמרה את זה לגבי 2019. יכול להיות שב-2020 יעשו דברים אחרים, אבל אין ספק שהשיפט הזה של המחקר בהחלט מטיל את מלוא כובד משקלו כרגע על ההכרזה הזאת. בעוד שה-EOS-R הייתה קצת מצלמה מחוממת, כן? היא השתמשה בחיישן מאוד ישן של המארק 4 ובמעבד לא נורא חדש, ובאופן כללי לא בטופ שיש לקנון להציע. נראה שקנון בעיקר בדקה איתה את השטח ואת מה שהיא למדה מהמצלמה הזאת. היא מיישמת עכשיו עם חיישנים, עם חיישן אחד שהוא חדש לחלוטין, חיישן אחד שמגיע ממצלמת הדגל של החברה, מה-1DX, ומוציאה שתי מצלמות מאוד מרשימות, וכמה עדשות. עכשיו אנחנו נתחיל בדיבור על העדשות, כי גם שם יש כמה דברים מעניינים, ונמשיך לדיבור על המצלמות. אז ככה, מבחינת עדשות, יש לנו 4 עדשות, 2 מהן מאוד ייחודיות. מדובר בעדשות, עדשות סופר טלה פריים, 600 ו-800 מילימטר, בדרך כלל אורחי מוקד שמגיעים עם תג מחיר של 5 ספרות בדולרים, ומאוד מאוד גדולות וכבדות, ברמת עדשות שיש תיקים מיוחדים כדי לקחת ציוד שכולל אותן לשטח. כן, אני עושה פה משהו חדש לגמרי. היא לוקחת את העדשות האלה ומקטינה אותן לגודל זערורי. עכשיו, איך זה נעשה? העדשות האלה הן עדשות F11. אני חושב שזאת הפעם הראשונה שאני רואה עדשת F11, מאז אולי עדשות הטלסקופ עם המראה מעידן העדשות הרוסיות. אגב, משהו שמשותף לעדשות האלה ולאותן עדשות ריפלקס, לא מצלמות ריפלקס, עדשות ריפלקס עם מראה שמחזירה את האור באמצע, זה שהצמצם הוא קבוע. זאת אומרת, אי אפשר לסגור ל-16, בטח לא לפתוח ל-5-6, אבל אי אפשר לסגור את העדשה ל-16, אין בה בכלל מערך צמצם, אין מנגנון. זה למעשה סוג של ספוטינג סקופ, זאת אומרת טלסקופ כזה שהם משתמשים בו כדי לראות ציפורים, שפשוט שמו עליו מאונט, וגם מערכת פוקוס אוטומטית, מייצב תמונה, ועוד כל מיני דברים נחמדים. העדשות האלה גם משתמשות באלמנט DO, Diffractive Optics, כפול, זה אלמנט שמתקיים במעט מאוד עדשות של קנון, ומתקיים גם כאן, גם לניקון יש כזה, ב-300 וב-500, F5-6 הקטנות שלהן. מדובר באלמנט שבגדול מקטין את העדשה, קצת מחדד את הזוויות של תנועת האור ויכול להקטין את העדשה. עכשיו, למה לא ראינו עד היום עדשות F11? משום שמצלמות ריפלקס לא יכולות לעבוד באמת ב-F11. מערכת הפוקוס שלהן לא יודעת להשתמש בצמצמים כאלה, היא צריכה יותר אור, וגם העינית הייתה נהיית מאוד מאוד חשוכה בצמצמים כאלה. קנון מנצלת כאן יתרונות מאוד מעניינים של המירורלס. אם עד היום ראינו בעיקר ניצול של מרחק ההיטל הקצר, בעדשות האלה הוא כמעט לא רלוונטי. מה שקנון עושה, היא מנצלת דווקא את היכולת של המצלמה לעבוד באיזו מאוד מאוד גבוה, שמשפיע גם על העינית. זאת אומרת, אם נגביר את האיזו, העינית יודעת לתת לנו, נקרא לזה, אוטפוט מוגבר ישר לעין, ואפשר לראות טוב מה העדשות רואות, ובנוסף, מערכת הפוקוס של המצלמות עובדת מצוין גם ב-F11, ועובדת טוב, אם כי אני לא בטוח בדיוק עד לאן היא מגיעה, גם בצמצמים סגורים יותר. ראיתי אפילו דוגמאות עם צמצם, עם מכפל כפול 2, מה שמביא את העדשה ל-1600 F22, ועדיין יש אוטופוקוס, למרות שהוא קצת יותר איטי, כבר באמת נכנס מעט מאוד אור. העדשות גם משתמשות בעיצוב קולפסיבל, כדי שאפשר יהיה לאחסן אותן בגודל מאוד קטן. יש להן רגל חצובה, אם כי לא מסתובבת, מייצב תמונה שמאוד חיוני בעדשות כאלה, שוב, בגלל הצמצם הסגור. כל זה באריזה שהיא מאוד קטנה ביחס לעדשות אלה, זה משהו לסדר גודל של נניח 70-200 ישנה או 100-400, משהו שיכול להיכנס לתיק רגיל, לא צריך תיק גדול. ומאפשר דברים מאוד מעניינים, במיוחד לצלמות וצלמים שמסתובבים בשטח עם כל הציוד על הגב, דברים כאלה. עדשה קלה מאוד, קטנה מאוד, שתי העדשות האלה למעשה, ומיוצבת, ותעבוד על מצלמות RF. כן צריך לשים לב, לא מדובר פה במערכת פוקוס USM או נאנו USM שהיא מאוד מהירה, אלא במערכת STM, אז יכול להיות שהפוקוס לא יהיה מהיר באותה רמה, אבל גם צמצם סגור, אז עומק השדה לא יהיה כזה רדוד.
ומדובר בעדשות שאינן אטומות לפיגי מזג אוויר. אני מניח שמנגנון הקולאפסיבל, זה שנפתח ו... אופה. מנגנון שנפתח ונסגר כדי לצמצם את גודל העדשה, תורם לזה שיהיה קשה לתום את העדשה. אבל שימוש מאוד מעניין במה שטכנולוגיית המירורלס מאפשרת לנו לעשות, גם בעדשות טלסקופיות. עכשיו, אם כבר עדשות טלסקופיות, עדשה נוספת שכבר דיברנו עליה, שיצאה עליה הודעת פיתוח, היא ה-100-500F 4.5-7.1. גם פה אנחנו רואים איך קנון מאפשרת לעצמה לזלוג ל-7.1, צמצם סגור מאוד במונחי ריפלקס, למעשה לא חושב שיש עוד עדשה כזאת, בטח לא בריפלקס, יש את ה-24-105 החדשה של קנון ל-RF, אבל לא על זה אנחנו מדברים, אין כאלה עדשות לריפלקס, וזאת עדשה שבמידה מסוימת מחליפה במאונט ה-RF את ה-100-400 הוותיקה של קנון, היא נותנת גם עוד 100 מילימטר בקצה הרחב, אמנם בצמצם סגור יותר, 7.1 מול 5.6 ב-400 של ה-100-400, היא נותנת משקל קל יותר, אם אני זוכר נכון, ב-200 גרם, וטווח פוקוס קרוב מאוד מאוד קצר, שמאפשר להדשה להגיע להגדלה של 1:2, חצי מאקרו מלא, זאת אומרת, משהו שקשה מאוד למצוא בעדשות בכלל, קיים רק בעדשות מקרו, אגב חלק מהעדשות המקרו היהודיות הן עדשות עם הגדלה של 1:2, הפוג'י 60F2.4, הצייס 50F2 ו-100F2, כולן עדשות שמגדילות 1:2, זה מקרו מאוד מאוד מכובד, ואת זה יש לנו בעדשה החדשה של קנון. העדשה הרביעית שמצטרפת לליין, בעיניי גם העדשה המעניינת והרלוונטית ביותר לרוב השוק, היא עדשת 85F2 מקרו STM, וזו עדשת פריים קטנה, ממשיכה את הסדרה של ה-35-18, גם היא, כמו ה-35-18, מיוצבת, מפקסת מאוד קרוב, מגיעה גם היא להגדלה של 1:2, מה שמאפשר שימוש מקרו לכמעט כל צורך סביר. היא מיוצבת, מה שאומר שהיא תתאים מאוד גם ל-EOSR או ל-EOSRP שאין להן מייצב, ובאופן כללי קטנה משמעותית, זולה משמעותית מה-85-1-2 המפלצתית והמדהימה, אבל מפלצתית לחלוטין גם בתחום, ברמת המחיר, $3,000 ככה אם אני זוכר נכון, או 2,500, אז כאן אנחנו מדברים על מחירים אחרים לגמרי. אז בהקשר הזה, עדשות מאוד מעניינות מצטרפות לליין ה-RF. עכשיו, למה ה-85 היא הכי מעניינת בעיניי? משום שקנון הלכה באופן מאוד בולט לכיוון של עדשות סופר מקצועיות, כשהמצלמות שלה לא היו כאלה מקצועיות, כן? ה-EOSR וה-EOSRP לא, איזה פאר היצירה מהבחינה הזאת, אבל העדשות שיצאו איתם, 28-70F2, ה-15-35, 24-70F2-8, שהיא לדעתי הטובה בעולם, אגב בקרב די צמוד עם פנסוניק, עם ה-24-70F2-8 של פנסוניק שמצלמת אותי עכשיו על ה-S1H, אז עדשות באמת מדהימות, מאוד מאוד יקרות, יותר יקרות אפילו מוורסיות ה-DSLR שהן לא עדשות זולות, וכאן קנון קצת סוגרת את שלישיית הפריימים הקלאסית של 35-50-85, אז נכון עדיין 50 אנחנו תקועים עם ה-1.2 היקרה מאוד, אבל יש לנו כבר שתי עדשות פריים יחסית זולות, יחסית קומפקטיות, ויהיה מעניין לראות מתי תגיע ה-50 לליין הזה, לדעתי זה ישלים אחלה שלישייה להמון המון סוגים של צילום, אני מקווה שכל השלישייה תהיה מיוצבת. זהו, בנוסף, החברה מכריזה על שני מכפילים, 1.4 ו-2, למאונט ה-RF, כמו במכפילי ה-DSLR, מדובר במכפילים עם אלמנט שנכנס פנימה לתוך ההדשה, אז הם יעבדו עם ה-600, יעבדו עם ה-800. אני מניח אגב שיעבדו גם עם המתאם להדשות EF, ושם אולי יהיה להן שימוש מעניין, אבל הם לא יעבדו עם הדשות כמו ה-70-200, שהיא הדשה קצת דחוסה כזאת, אז האלמנט האחורי מגיע ממש לאחורי הגוף. אז גם זה משהו שחשוב להכיר. ואנחנו מיד מיד נתחיל לדבר על ה-R5 ועל ה-R6, שתי מצלמות מאוד מרשימות שקנון משחררת. עכשיו, מה שנעשה, אנחנו נדבר קודם כל על מה שמשותף לשתי המצלמות, כי הן מצלמות מאוד דומות בסך הכל, כאשר ה-R5 היא פשוט מין להגדיל בשקל 90 או להגדיל ב-$1,500, תלוי איך אתם מעדיפים את ההגדלה. היא בגדול מגיעה עם חיישן ברזולוציה הרבה יותר גבוהה, שמאפשר לה עוד מגוון גדול של יכולות.
וגם דורש ממנה כמה דרישות. גם על זה אנחנו נדבר. אז נתחיל במה שמשותף למצלמות, נלך למה ששונה ביניהם, נדבר גם על החסרונות. יש להם כמה חסרונות, למרות שאני מודה שהרגשתי קצת קטנוני לחפש אותם, אבל שוב, כמו שכל מי שקנה או קנתה אצלנו, יודע ויודעת, אנחנו מאוד מקפידים שהמצלמה תתאים לצרכים שלכם, וזה מה שחשוב במצלמות האלה. R5 היא מצלמה מדהימה, אבל אם היכולות שלה לא מתאימות לצרכים שלכם או שלכם, היא תהיה סתם יקרה, ובשביל זה יש את R6 ויש מצלמות אחרות. חשוב לנו לדבר על החסרונות, לפחות מה שאפשר לדעת מהספקליסט ומהריוויואים הבודדים שהגיעו עד היום, אבל צריך באמת לזכור שמדובר במצלמות הכי קרובות לשלמות, אני חושב, שדרכו בשוק. ואחר כך נסכם, נדבר קצת על ההשפעה שלהן, על השוק כולו, איפה הן עומדות מול התחרות וכיוצא בזה. בואו נתחיל. אז מה שמשותף למצלמות, קודם כל, הן מגיעות עם מבנה חדש. עכשיו, פה יש לנו את ה-EOS-R, אפשר לראות שכן ניסו לחדש פה די הרבה דברים. שוב, בגלל שזו, לפחות לתפיסתי, מצלמת ניסוי, חלק מהם הם זרקו לפח וחלק המשיכו הלאה. אז הטאצ' בר המוזר הזה כאן, דיברנו עליו אגב גם בסקירה שלנו, הסקירה המשולשת, זה הולך לפח, מחליף אותו ג'ויסטיק וכפתור AF-ON, כפתורים כמו שהיו במצלמות הריפלקס של החברה, אז יהיה לנו כאן ג'ויסטיק, את ה-D-Pad הזה, ארבעת החיצים, מחליפה גלגלת סטנדרטית של קנון, אני עדיין לא יודע אם יש עליה לחצנים או לא, אני מניח שלא, והג'ויסטיק יעשה את העבודה, אבל גלגלת מאוד מסורתית, כמו שהיה במצלמות אחרות. כן יהיו שתי גלגלות כאלה, סטייל ניקון, פנסוניק, whatever, כל חברה אחרת שהיא לא קנון. אז למעשה, זו מצלמה עם שלוש גלגלות הפעלה בגוף, שתי המצלמות, עם שלוש גלגלות הפעלה בגוף, אחת, שתיים, שלוש, וברוב עדשות הערף, גם גלגלת הפעלה, גלגלת פונקציה, בהדשה, בנוסף לטבעת הפוקוס ולטבעת הזום. ב-R5 יהיה לנו מסך, ב-R6 לא, יהיה לנו פה גלגלת PASM רגילה. אני מודה שאני מאוד אוהב את המסך, וחבל שהם לא הכניסו אותו ל-R6, אבל היה צריך לבדל אותה באיזושהי צורה. הן שתיהן יעבדו עם סוללה חדשה, אבל סוללה תואמת מבחינה צורנית. הסוללה המסורתית של קנון שממשיכה איתנו, וואו, מאז ה-5D Mark 2. וזה אומר שחיי הסוללה לא היו מדהימים. זה משהו שצריך לזכור. שתיהן יהיו עם מסך מתקפל מלא, לא יודע אם זה המצלמות לבלוגינג, אבל מי שרוצה גם וגם יש את זה, וכמובן את כל שאר הזוויות שמסך כזה נותן, אחלה בעיניי, גם אפשר לסגור אותו בתיק לשמירה טובה על המסך. כמו ה-EOS-R, רגע, גם הן יגיעו עם השאטר שיודע להיסגר כשהמצלמה קבועה, אבל תוכלו לבחור האם לסגור את השאטר, רגע, האם לסגור את השאטר או לפתוח אותו? כאן זה משהו שגם, אגב, דיברנו עליו בסקירה המשולשת, על האם השאטר שנסגר הוא יתרון או חסרון. אז בעיניי, יש בזה גם יתרונות וגם חסרונות. נניח, בצילום שטח קשה, כשיש הרבה אבק, כשיש הרבה תנאים בעייתיים, צריך להחליף עדשות, יש יתרון לשאטר סגור, כי אז אבק לא ייפול ולא ידבק לחיישן. אבל בשימוש רגיל, דווקא החיישן, קל יותר לניקוי, זאת אומרת, אם אנחנו קרובות או קרובים לסטודיו, לעמדת הניקוי, איפה שיש לנו סוואבים, או איזשהו לחץ אוויר טוב, או ליוגן שאפשר לבוא לנקות, או גג שעה, שעתיים, בדרך כלל, לא מתחייב, כן, תלך, לא, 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 לא. אז עדיף אולי לעבוד עם השאטר פתוח. הרבה יותר קל לנקות זכוכית של חיישן, אין לה מכניקה עדינה, היא מסתבכת באיזשהו גרגיר חול, אפשר פשוט להזיז אותו, מאשר נקות את השאטר. משהו מסתבך בשאטר, זה יכול להיות מאוד יקר, אבל המצלמות האלה משאירות לכם ולכן את הבחירה איך לעבוד, בעיניי אחלה כיוון. מה עוד דומה? שתי המצלמות יעבדו עם סלוט כפול של כרטיסי זיכרון, כאן ה-R6 תעבוד עם זוג כרטיסי UHS 2 מהירים, הם יידרשו לוידאו באיכויות הכי גבוהות לדעתי, מדובר על משהו כמו 320 מגביט בשנייה, אבל אל תתפסו אותי במילה, יש סיכוי שעם הבאפר של המצלמה היא תצליח גם לעבוד עם כרטיסי UHS 1, זה יכול להיות מעניין. באופן כללי העבודה עם SD מאוד מאוד יעילה, זה כרטיסים שיש לכולנו, אפשר תמיד להשתמש בהם. רוב איכויות הוידאו יעבדו גם עם UHS 1 רגיל וזול מאוד,
וזה בעיניי אחד הדברים שהופכים אותה למצלמה מאוד מאוד יעילה בהקשר הזה. אז יש לנו את ה-UHS 2 הכפול ב-R5, יש לנו CF Express, הכרטיס המהיר, הטוב, היקר, הבלבלבלבלבלבלב ביותר בעולם, ו-UHS 2. עכשיו, אני לא יודע, אין לי מידע רשמי על אפשרויות גיבוי, הקלטה סימולטנית וכיוצא בזה בסטילס, אני מניח שקנון לא יחזרו אחורה, אז לא תהיה בעיה, אבל בווידאו אנחנו לא יודעים, כן, במקום אחד ראיתי שכאשר המצלמה תקליט ב-8K ל-CF Express, כי רק את זה היא יכולה, היא יכולה להקליט ב-AK-IPB ל-UHS 2. IPB זאת הדחיסה, זה ה-Long GOP של קנון. אני לא יודע מה זה אומר על כל ההקלטות, אני מאוד מקווה שתהיה הקלטה סימולטנית, אבל זה לא ידוע. שתי המצלמות יגיעו עם מייצב בחיישן, לראשונה בקנון, זה אחד הדברים הכי גדולים שקרו עם המצלמות האלה, ולא סתם מייצב, מדובר באמת במייצב מרשים מאוד, לפחות לפי המפרט, וגם, אני מודה, לפי הדוגמאות ברשת. המייצב ידע לעבוד בייצוב היברידי עם עדשות של קנון, כמו שהמצלמות של פנסוניק עושות, שיודעות לעבוד מייצב ואלמנט אופטי בעדשה, זה טוב מאוד במיוחד לעדשות טלה. אבל לקנון יש כאן עוד יתרון, בגלל שהמאונט די גדול, יותר גדול מסוני, אני חושב שגם קצת יותר גדול מפנסוניק, החיישן יכול לזוז הרבה, יש לו יותר מרווח תנועה, ולכן עדשות שיש להן מעגל תמונה גדול, החיישן ממש ידע לזוז יותר ממצלמות אחרות ולספק כמעט 8 סטופים. אני חושב שב-50-1-2 מדובר על 7 סטופים של ייצוב. עכשיו זה המון, זה נתון באמת יוצא דופן. נצטרך כמובן לראות את זה בעבודה, נצטרך לראות איך זה פועל, אבל נתון מאוד מרשים, ושוב פותח את המצלמות האלה לכל כך הרבה שימושים מצוינים, בלי הצורך להשתמש במייצב אלקטרוני, בלי הצורך להסתמך רק על עדשות מיוצבות, גם לוידאו וגם לסטילס. באמת קשה להפריז בחשיבות של העדכון הזה. וזה כמובן בשתי המצלמות, ה-R5 וה-R6. וידאו ברמה הגבוהה ביותר בשוק, ברמות הגבוהות ביותר בשוק, כי אולי כאן יש טיפה, אפשר טיפה להתווכח על זה רגע. אולי אפשר טיפה להתווכח על איפה הוידאו הזה עומד נניח ביחס למצלמות כמו ה-S1H. אמנם יש יתרונות לכאן ולכאן, אבל אפילו ה-R6 הקטנה, בייבי R5, מקליטה עד 4K 60p ב-422 10 ביט, הקלטה פנימית לכרטיס. היא עושה את זה ב-H265, שזו דחיסה לא קלה למחשבים, וככל הנראה תצטרכו או מחשב באמת מפלצת ועדיף פרוקסי, אבל זאת איכות יוצאת דופן. עכשיו, זה ב-R6, כשאנחנו הולכים ל-R5, נפתחות פה אפשרויות באמת שלא ראינו עד היום. המצלמה תקליט 8K RAW. זה אומר בגדול 30 פריימים בשנייה של 35-36 מגה פיקסל. זה המון. אפשר להוציא את פסה ב-300 DPI של 50x70 מכל פריים וידאו. במצלמה הזאת זה עם פוקוס עוקב, פוקוס עוקב מהטובים בעולם. זה באמת משהו יוצא דופן. באמת, אני לא, אין כאלה. עכשיו, כן צריך לשים לב שה-8K הזה הולך לגבות מחירים, זאת אומרת אפשר להקליט אותו רק על כרטיסי CF Express, הוא מקליט, אם אני זוכר נכון, ב-2600 מגביט בשנייה, זה אומר כ-18 ג'יגבייט לדקת הקלטה. כרטיס של 64 ג'יגבייט תן לכם כ-3 דקות הקלטה, כדי להגיע למגבלת ההקלטה של לדעתי 20 דקות ב-8K RAW, תצטרכו כרטיס של חצי טרה CF Express, אתם מוזמנות ומוזמנים לבדוק את המחירים של הדברים האלה. ההקלטה תהיה יקרה, ואי אפשר לייצא וידאו כזה למקליט חיצוני, לפחות בשלב זה. לגבי הייצול מקליט חיצוני, יש לנו גם את בעיית ה-HDMI, מדובר במיקרו-HDMI, הקטן ביותר, השביר ביותר, ולמרות שנראה שיש איזושהי נעילה פיזית עם בורג, קשה קצת לסמוך על זה בהפקות גדולות. כאן יש יתרון, נניח, לפנסוניק עם ה-HDMI בגודל מלא, לבלק מג'יק, לעוד כל מיני מצלמות, וזה שיש להן את האפשרות לייצא את זה למדיה הרבה יותר יעילה. חצי טרה SSD עולה משמעותית, בסדרי גודל פחות מחצי טרה של CF Express, אז יש את האיכות הזאת, אבל צריך להבין מה בדיוק עושים איתה ולמה בדיוק היא משמשת. זה לא כדי להקליט רעיונות, זה לא כדי להקליט מופעים, המצלמה תתחמם והיא גם מוגבלת בהקלטה,
וזה איכות באמת סופר גבוהה. עכשיו, חוץ מ-8K RAW, המצלמת תקליט 8K גם ב-All-I לדעתי וב-IPB, באופן כללי ה-R5 יודעת לעבוד גם ב-4K, גם ב-All-I וגם ב-IPB, All-I בעצם מקליט כל פריים בנפרד, ו-IPB עושה איזושהי דחיסה של מה שמשתנה בפריימים, אני לא אכנס להסברים של זה עכשיו, IPB קל יותר, All-I קצת איכותי יותר ובעיקר קל יותר לתוכנות העריכה אחר כך. בנוסף, עוד נתון מאוד מרשים, 4K 120p, זה המון, זה משהו שיש רק במצלמות סינמטיות נכון להיום, וגם זה רק ל-CF Express, שוב, כי מדובר בביטרייט מאוד מאוד גבוה, אני לא בטוח אם אותו אפשר להקליט ב-422 10 ביט, יש לי דווקא תחושה שכן, אבל אל תתפסו אותי במילה, לא 100% על זה. זהו, דווקא ב... Full HD אין 120, שזה מוזר, אני מודה, אבל אין. יש רק 60p, אבל אני מודה שלהתלונן על זה במצלמה כזאת, זה קצת כאילו... תקנה את ה-R6, בסדר? יאללה. אני חושב שזה פחות או יותר לכיוון הוידאו. עכשיו, יש כמובן עוד דברים, יש עוד ספקס, יש עוד עניינים. צריך לזכור שהוידאו גם עכשיו מיוצב בחיישן, ועם יצוב בעדשות, מה שמשפר אותו עוד. יש לנו מסך נוח לעבודה, יש לנו עינית חדשה בשתי המצלמות, יש לנו מעבד חדש. שתי המצלמות ידגמו את הוידאו בדאון סמפל, כשב-R6 זה דאון סמפל מפחות או יותר 5.5K או 5K. אגב, ל-R6 יש גם קרופ, זה משהו שקצת אסור להגיד עם קנון, כי זה עלול להציט מהומות. יש לה קרופ, אבל זה קרופ של נודניקים באינטרנט, דיינו, קרופ של 1.07. שימו עליה עדשת 50, היא תתפקד כעדשת 54. זה לא משהו, לא על זה קונים מצלמה אחרת, אבל זה RAW בדאון סמפל, מה שיעשה אותו יותר איכותי זה לדעתי הפעם הראשונה בקנון, בטח במצלמות ההיברידיות. אז ב-R5 יש אופציה לעשות 4K בדאון סמפל מ-8K, אבל שם יכול להיות שתהיה בעיית התחממות, יש כל מיני דיווחים לגבי העניין הזה. שוב, זה דורש המון עבודה מהמעבד, זה לקחת כל פריים ולעשות לו דאון סמפל מ-8K ל-4K, זה אמור להוציא וידאו הרבה יותר איכותי, יש לנו 4 פיקסלים התחלתיים לכל פיקסל סופי, אבל אני לא יודע מה זה אומר לגבי התפעול של המצלמה, אחרי הכל מצלמות קטנות, בלי קירור אקטיבי, קחו בחשבון את הדברים האלה. שתי המצלמות יעבדו עם מערכת דואל פיקסל AF2, המערכת החדשה שהוצגה ב-1DX Mark 2, היא טובה יותר מהמערכת הקיימת שהיא טובה מאוד, אולי הטובה בשוק. אני אישית מעדיף אותה למערכת של סוני במיוחד לוידאו, כי התנועה בה היא יותר אורגנית, יותר חלקה, יותר נעימה, אם כי לסוני לפעמים מגיעה למהירויות יותר גבוהות. ואם כבר סוני, אז קנון ככה משווה ומעלה בעצם את ה-C של ה-A9, מגיעה ל-20 פריימים בשנייה במצלמת פול פריים בשאטר אלקטרוני אמנם, ול-12 פריימים בשנייה בשאטר מכני, שזה יותר מכל סוני היום. מה שמרשים זה שזה קורה גם ב-R6, ב-20 מגפיקסל, מצלמה שנניח מבחינת המחיר יותר קרובה ל-A7-3 מאשר ל-A9, אבל נותנת נתוני מהירות צילום של ה-A9. עם פוקוס עוקב, הכל עוקב, די מרשים בעיניי במצלמה באזור המחיר הזה. אגב, לגבי הוידאו לא זוכר אם אמרתי, שתי המצלמות יהיה בהן סילוג מותקן, לכל מי שלא רוצה להקליט ב-RAW, אז יש סילוג, אחלה לוג של קנון עם המון תמיכה. עוד דבר מעניין בעיניי שראינו גם ב-1DX ומגיע עם המעבד, עם ה-Digic X, המעבד החדש לקנון, זה האפשרות לצלם קובצי HEIF, H-E-I-F, High Efficiency Image Format, וזה למעשה ה-JPEG של הדור הבא, זה JPEG שמגיע מהסמארטפונים, משתמש בדחיסה יעילה הרבה יותר, יכול לדחוס 10 ביט ולא 8 ביט, כמו ב-JPEG, הרבה יותר טווח דינמי, הרבה יותר אפשרויות עריכה, הרבה יותר איכות ובשר לקבצים, ובמידה מסוימת יכול להיות שזה יחליף את ה-JPEG, אז לכל מי שרוצה או רוצה לעבוד נניח בתחומים של עיתונות, בתחומים של quick turnaround, שצריך למסור את החומרים מאוד מהר ושיהיו ממש מוכנים, יש לנו גם את הצבעים של קנון וגם את הפורמט המאוד מאוד יעיל הזה. בואו רגע נדבר על ההבדלים בין שתי המצלמות, אז R5, אם ככה בשתי מילים, הכל בגדול.
45 מגה פיקסל, רזולוציה מאוד מאוד גבוהה, אמנם עם פילטר AA, אני מניח אגב שזה טוב לוידאו ומאוד עוזר, זה גם פילטר AA חדש של קנון שהיא טוענת שפוגע פחות, נקרא לזה, והמצלמה אומרת שה-EOS R5 תגיע להפרדה טובה יותר נניח מה-5 DSR, שהיא השיאנית של הפיקסלים בקנון. זה לא ה-61 של סוני, של ה-A7R4, אבל זה לא רחוק בכלל. ובעצם המצלמה גם תופסת את הנישה של רזולוציה גבוהה, וגם של צילום סופר מהיר, עדיין 20 פריימים בשנייה, 12 פריימים בשנייה, שאטר מכני, עדיין וידאו ברמה הגבוהה ביותר בשוק, וגם עם אפשרויות ככה יותר down to earth, כן, עדיין אפשר להקליט 4K ב-IPB ב-8 ביט אם רוצים. אז בהקשר הזה, זאת ה-all-arounderית המושלמת במידה מסוימת, עושה ממש הכל, ממש הכל, צילום מאוד מהיר ברזולוציה גבוהה ווידאו. בזה היא מתעלה נניח על כל הנישה של הסוני A7R מרק 4, הפנסוניק S1R, שמתמקדות בצילום סטילס. לדעתי המצלמות האלה ייקחו אותה בקטנה ברמה הטכנית של צילום סטילס, וגם יש להן את הפיקסל שיפט שמוסיף להן עוד קצת בז'אנרים מסוימים, אבל ב-all around זאת מצלמה שאפשר לעשות איתה הכל. זה בגדול, אבל זה בגדול גם במחיר, היא יקרה יותר משתי המצלמות האחרות, היא יקרה יותר מה-5D ביום יציאתה, וגם במחיר הנלווה, כי את הוידאו באיכויות הגבוהות שלה נצטרך להקליט על CF Express. גם ההקלטה הכי מינימלית בגיבוי, אם אתם צלמות או צלמי חתונות, אירועים, דברים שדורשים גיבוי של הסטילס, זה שני הכרטיסים, אחד מהם יצטרך להיות CF Express, ומדובר פה בעוד אלפי שקלים שנוספים למחיר הקנייה, וזה אם תקנו כרטיס אחד, אלה כרטיסים מאוד מאוד יקרים. בהקשר הזה נכנסת ה-R6, ובעיניי זו המצלמה אולי החשובה יותר, זו שתשפיע על השוק יותר, כי כאן מדובר במצלמה שלדעתי לפחות תפורה לצרכים של הצלם או הצלמת המקצועיים. היא נותנת את האופטימום, הרזולוציה שלה לא גבוהה אבל גבוהה מספיק, מאוד יעילה לעבודה, לא תכביד על התוכנות, הוידאו שלה מדהים באיכותו, יותר גבוה מכמעט כל מצלמה אחרת בשוק היום, אבל לא מופרע, לא 8K RAW, שלכו תדעו איך תעבדו על זה במחשב, איזה ארדיסק מעביר מידע בקצבים האלה בכלל. יש לה מייצב, יש לה את המסך, יש לה חיי סוללה קצת יותר טובים, כי היא דורשת פחות אנרגיה על העיבוד. יש לה למעשה את ה-Image Pipeline, חיישן, מעבד, שיש בה 1DX Mark 3, וזה לכרטיסי SDUHS2, לא לכרטיסי CF Express, אז אפשר בשליש עלות מ-1DX Mark 3, להגיע למצלמה שנותנת את אותם תמונות באותו קצב צילום, בשליש מחיר, עם מייצב, ועם מאונט RF, המאונט אחד הטובים בעולם היום, שעושה בעצם את כל מה שה-EF עושה, מקבל עדשות EF באותה מידה בדיוק, אבל יודע גם נניח דרך המתאמים להכניס variable ND, להכניס מתאם עם עוד גלגלת הפנה, וגם לעבוד עם עדשות RF שהן פשוט טובות יותר מעדשות EF בכל אספקט סביר. כל עדשה נמדוד אותה מול מקבילת ה-EF שלה, היא טובה יותר, אם כי גם יקרה יותר, אז ה... 6D בעיניי, אם אני עדיין הייתי מצלם חתונות, הייתי מזמין 2. זו באמת מצלמה סופר מרשימה, מכוונת בעיניי fair and square לנקודה שהסוני A7-3 תפסה ועושה את זה עם איכות בנייה טובה יותר. אני משער מההיכרות שלי עם המותגים שאולי אפילו תהיה אמינה יותר, למרות שכאן באמת צריך חכות למבחנים, הסוני כבר המון זמן בשוק, אז אנחנו יודעים על יותר תקלות, אבל הקנון עדיין לא בשוק, אז אין תקלות, בסדר? צריך חכות לזה. זהו, זה ככה, זה בגדול מה ששתי המצלמות האלה יעשו. אז אם אתן לא צריכות או צריכים רזולוציה סופר גבוהה בסטילס ובוידאו, ה-EOS R6 עושה כמעט הכל, ובהרבה פחות כסף. שווה מאוד לשקול אותה לדעתי. שני שליש המחיר. בואו נדבר רגע על החסרונות, כי המצלמות, באופן טבעי יש גם חסרונות, והמטרה שלנו היא לשקול את היתרונות, את החסרונות, ולפי זה להגיע להתאמה לצרכים שלנו. אז רגע, יש מלא רעשים ברקע, אומר לנו שלמה, אתה צודק, אנחנו משדרים פה מהחנות בלייב, החנות חיה ופועלת, חלק מהקסם של השידורים האלה, וגם חלק מהבסה, נשתדל לעשות עם זה משהו, אבל אין מה לעשות. בואו נחזור לחסרונות, מהחסרונות של השידור הישיר, לחסרונות של המצלמות. אז קודם כל אמרנו, שתי המצלמות מסתמכות על הסוללה הזאת, סוללה ותיקה מאוד,
עם capacity נמוך. גם הסוללה החדשה שנכנסת עכשיו לשימוש, זה לא אותה רמה, זה לא סוללת הזד של סוני, לדעתי זה אפילו לא תהיה הסוללה של פנסוניק, שהיא מאוד גדולה. אני מניח שזה יורגש בעיקר בווידאו, אבל גם בסטילס, זאת אומרת, מי שהולך הולכת לעבור עכשיו מ-5D Mark 4 ל-R6, זה בעיניי המעבר הכי טבעי, או ל-R5, הרבה סוללות. אין ברירה אחרת, פשוט הרבה סוללות, ומאחר והמצלמות האלה גם לא יודעות להיטען דרך USB-C בזמן הצילום, לפחות עד כמה שאני מבין, זה או סוללות או דמי בטרי, וצריך לשקול את העניין הזה. מהבחינה הזאת זה חיסרון שהוא בעיניי די משמעותי. ההקלטות הפנימיות, אז ב-R6 יש לנו את 422 10 ביט עד 60p, מאוד מאוד מרשים, באמת, אבל אגב, אני לא יודע מה המצלמה יודעת להוציא למקליט, זה נתון שנעלה ממני, ואני לא יודע, אני מניח ומקווה שה-R6 תדע להוציא לפחות את אותה איכות גם למקליט חיצוני, ואז אפשר יהיה להשתמש במדיה זולה יותר. לגבי ה-R5 יש לנו כאן אישו קצת יותר משמעותי, כי את ה-8K RAW המצלמה לא תוציא לאף מקליט, אני גם לא מכיר מקליט שיודע לקחת 8K RAW, למרות שבטח יש בעולם הקולנוע, אבל המצלמה כרגע לא יודעת להוציא את זה, וגם אם תדע להוציא את זה, זה דרך חיבור HDMI קטן ופלימזי. כשעלול להישבר, לא מדהים. לא לזה, באיזשהו מקום. וזאת בעיה, כי זה אומר שמי שירצה להקליט 8K RAW, זה ים כסף על כרטיסים. זה אלפי אלפי שקלים על כרטיסי CF Express. וזה סיפור. שוב, 18 ג'יגאבייט, פחות או יותר, לדקת הקלטה. עוד עניין, זה קצת קטנוני אולי, אבל אין 4K RAW, אני אישית חושב ש-4K RAW היה עושה כל כך הרבה שכל, כל כך אולי עדיף על 8K. 8K באמת אף אחד לא רואה. אחוז כל כך קטן, כל כך זניח, אולי למי שמצלם לסטוק פוטאג' זה רלוונטי, אבל 4K RAW יכול היה להיות משהו מאוד מרשים במצלמה הזאת, הרבה יותר רלוונטי לשוק, וזה לא קיים, אולי זה עוד יתקיים, יכול להיות שזה עניין של firmware update. חיבור micro-HDMI, דיברנו על זה. חיבור קטן, לא מקצועי, בעייתי לעבודה, אבל זה מצלמות שפשוט לא מסתמכות על HDMI, זה היה Canon Way. האמת שאפילו במצלמות הסינמה שלהם. טעינת USB אמרנו, רק דרך מתאם שלא כלול בערכה, צריך לקנות אותו בנפרד, הוא לא זול, וזה קצת פחות מכל שאר השוק, אז אני מונה את זה כחיסרון, זה כמובן לא אסון, מצלמות מגיעות עם מתן לסוללות, אבל נניח לי מאוד נוח שאני יכול לקחת מצלמת פנסוניק ולחבר אותה עם USB-C כשהיא עובדת, היא ניתנת כשהיא עובדת, נוח, אין מה לומר, זה חוסך לי לקנות דמי בטרי. הגבלת הקלטה ל-30 דקות בכל המצבים, בכל מקום, שוב, קנון אומרת כאן די בגדול וברור, זו לא מצלמת סינמה. חשוב לומר את זה וחשוב לזכור את זה. זאת לא מצלמת סינמה, היא לא מהסדרה הזאת. היא עושה דברים קצת אחרת. אולי אגב יום אחד תצא איזה C5 כזאת, שתמשיך את ה-1DC המיתולוגית. אולי ידחפו לה איזה עברור, כמו שעשו לה פנסוניק S1H, זה יהיה מדהים. אבל כרגע מדובר במצלמת סטילס, שיודעת לצלם גם וידאו. זה ממש בהגדרה, ורואים את זה בהמון מקומות. רואים את זה גם בחיי הסוללה, רואים את זה גם בחיבורים החיצוניים. גם בזה שאין לה איזה הקלטת סאונד יוצא דופן, אין לה איזה דונגל כזה כמו שיש לפנסוניק וסוני שמאפשר חיבורי XLR, ויש לה הגבלת הקלטה של 30 דקות. דחיסת H.265 היא דחיסה מאוד יעילה מבחינת כמות הפרטים שהיא מכניסה במעט מאוד שטח יחסון, וזה טוב, אבל היא תהיה קשה למחשבים. עכשיו, לא בגלל זה לא הייתי קונה את המצלמה, להפך, אולי הייתי מעדיף דווקא H.265, אבל צריך להכניס את זה למערך השיקולים ב-workflow. צריך לעשות פרוקסים, ככל הנראה. אולי מחשבים באמת אובר חזקים יצליחו לעבוד עם זה, אבל חבל על הכסף. עשו פרוקסי. הנה, אנחנו כבר רואים את הקהל של סוני מגיב עם שום רעידת אדמה ושום נעליים. סוני קרוב לוודאי תכריז על מצלמה שתחזיר את קנון עוד פעם עשור לאחור. ייתכן, אני מודה שאני לא רואה איך אפשר לייצר מצלמה שתחזיר מצלמה כזאת עשור לאחור. אני בספק, סתם מעניין לי לשמוע אתכם, אולי מישהו יכתוב לי מה יכול להיות במצלמה שתחזיר את המצלמה הזאת עשור לאחור. 16K, מה יהיה? מה אפשר להכניס שם? אבל יהיה מעניין, סוני כבר הבטיחו לנו הכרזה בסוף הקיץ,
יש טענות על זה שהן דחו את ההכרזה של ה-7S3 או היורשת של ה-2 עד אחרי ההכרזה של קנון כדי לא להביך את עצמם. זה יהיה מעניין, יש פה רף סופר גבוה בשביל סוני, זה רף שנוגע בנקודות של סוני, זאת אומרת זאת גם מערכת פוקוס טובה לפחות כמו של סוני ובעיניי גם יותר, וגם ספקליסט משוגע. אגב, בהקשר הזה חשוב לומר, עם ה-R5 קנון קצת עשתה סוני, ומה זה אומר? סוני, אולי הצעד הכי גדול, התרומה הכי גדולה שלה לשוק, זה שהיא לקחה מצלמות קטנות מאוד והכניסה בהן יכולות מפוצצות עד רמה שהיכולות פוצצו את המצלמה. מה זה אומר? לא, בום. אבל הגיעו להתחממות יתר בעיקר, הגיעו לכל מיני תקיעות. עכשיו, האמירה של סוני בהקשר הזה זה, תראה, יכולנו לשים במצלמה רק HD, אבל אמרנו, וואלה, קח 4K, לפעמים מתחמם לך, אבל יהיה לך את ה-4K. עכשיו, זה אפשר לקהל מאוד גדול להשתמש במצלמות שנותנות איכויות מאוד גבוהות, גם אם במגבלות מסוימות. נכון, בקיץ הישראלי תעמידו סוני A6300 בשמש, לצלם 4K הרבה זמן, תתחמם, זה לגיטימי. וסוני עשתה את זה, זה בעיניי, ככה זה נשמע כשמנקים חיישן, אני מקווה שעדיין שומעים אותי. בכל אופן, סוני עשתה את זה, וזה דרך לגיטימית, בעוד שקנון הלכה על הדרך ההפוכה, אנחנו ניתן לכם ה-HD. 4K בקרופ כדי לא לאמץ את המעבד, אבל המצלמה תעבוד. עכשיו, ככה R6 עובדת. R6 תעבוד, היא תעבוד לדעתי בלי שום התחממות, בשום מצב, צילום רצוי. היא אוברקיל, יש לה מעבד וחיישן כל כך מהירים, לא תהיה בעיה. R5 הלכה ועשתה סוני. אומרת, חבר'ה, תרצו, יש לכם פה 8K RAW, תעשו עם זה מה שאתם רוצים, אבל זה הזרמת מידע בכזה קצב, שזה עלול לחמם את המצלמה. בחירה שלכם, גם 4K 120p, גם הדאונסמפל האיכותי מ-8K ל-4K, עלו לחמם את המצלמה, זו לא מצלמת סינמה. ובכל זאת, יש את האפשרות במצלמה פצפונת, קטנטנונת, זולה במונחים של סינמה, לייצר איכויות יוצאות דופן. לצילום דוקומנטרי, המצלמה הזאת בעיניי היא פשוט, היא מתנה אדירה. היא קטנה, היא מיוצבת, היא עושה המון דברים. אגב, אני חושב שה-R6 במיוחד, אני את ה-R5 הייתי, אני קצת יותר סקפטי לגבי ההתאמה שלה לשוק, פשוט כי היא כזה אוברקיל. לכן לא ברור לי איך סוני הולכת להחזיר אותה אחור, עשור לאחור, אבל וואלה, בואו נחכה נראה. אז באמת לגבי עניין ההתחממות, ככה, יש הרבה דיווחים באינטרנט, הם רובם מתבססים על, בואו נקרא לזה, קרעי תרנגולת. היה דיבור של פיטר מקינון, שהוא שגריר של קנון, זאת אומרת, הוא בן אדם שקנון אשכרה משלמת לו באיזושהי מידה לפחות, והוא התנסה ב-R5 שהיא פרי-פרודקשן, והייתה התחממות, וגם לקח הרבה זמן עד שהמצלמה התקררה. עכשיו, זה פרי-פרודקשן, לא יודע אם 100% זה מה שיגיע למצלמות, אבל שוב, זה נשמע לי הגיוני. נשמע לי הגיוני שמצלמת סטילס תתחמם בהקלטת וידאו כל כך אינטנסיבית. נשמע לי הגיוני שייקח לה זמן להתקרר, אני מניח שאם זה באמת יהיה המצב, אנחנו נראה כל מיני גריפים מקררים, צד שלישי, כל מיני משחקים כמו הפרדת המסך שהייתה פעם בסוני, אנשים ששמו פלטות כסף על ההוטשו ודברים כאלה. אני מניח שזה כל מיני פתרונות, אף אחד מהם לא ישלם, כמו נניח המעברר הפנימי ב-C500, אבל זו לא C500, וזה הגיוני. עוד דבר, יש איזה מסמך כביכול של קנון, לא ברור, זה פורסם כמסמך של קנון, לא יודע אם זה מאושר, מי שצופה בנו ביוטיוב, אני אולי אשים חלקים ממנו כאן, שטוען שב-8K RAW אפשר עד 20 דקות, ואם המצלמה הגיעה לאוברהיט, אז צריך לקרר אותה 10 דקות בשביל עוד 3 דקות, וכל מיני משוואות כאלה. לא יודע אם זה נכון, נראה לי לגיטימי שזה יהיה נכון. הייתי מצפה לזה מראש, לפני שאני מזמין את המצלמה, וכמובן, לחכות עד שיגיעו מצלמות פרודקשן לבודקות ובודקים מהתחום העצמאי, אז נדע יותר. בכל אופן, זה הגיוני ל-R5, אני לא חושב שיהיה בעיות כאלה ב-R6. אולי המצלמה תתחמם, כל מצלמה היום, כל מצלמה רצינית מתחממת קצת ביד, אבל אני לא חושב שהיא תגיע לאוברהיט, ושוב, היא מצלמה שהיא קצת יותר קנונית ברוח. ובעיניי זה מה שיפה וזה מה שיעשה אותה, אגב, לדעתי לפחות, מצלמה מאוד מוצלחת, כשהדבר היחיד שימנע ממנה להפוך לבוננזה שמגיעה לה, זה זה שאנחנו במשבר עולמי היסטרי שלא היה כמותו כבר איזה 100 שנה. זהו, אני חושב שהגענו ככה, הגענו לסיכומים, אנחנו עוד מעט שעה באוויר,
אז מדובר בזוג מצלמות מאוד מאוד מרשימות בעיניי, באמת משהו שעדיין לא ראינו במקומותינו. קנון ממש לוקחת את זה לנקסט לבל, עושה קפיצה מאוד מאוד גדולה, בטח ביחס למצלמות הקודמות של קנון, זה ממש קפיצה של איזה 2-3 דורות מול ה-USR, וזאת קפיצה של איזה דור, דור וחצי מעל שאר השוק. מהלך מאוד מאוד מוארך, לפחות בעיניי, התחרות בהחלט תיכנס ללחץ עכשיו. סוני, אני מניח שסוני כבר קרובים למשהו, אחרת הם לא היו מדברים כמו שהם מדברים, אבל דווקא לניקון, אם הייתי ניקון הייתי היום הרבה יותר נלחץ. פנסוניק, פוג'י, עובדות בשווקים קצת יותר נישתיים, זה פחות התחרות שלהם, אבל ניקון לדעתי צריכה להיות היום ממש בלחץ. אין להם שום דבר להציע שמתקרב לזה. נחיה ונראה, יש שמועות, כמובן, תמיד יש שמועות, אנשים מתפרנסים משמועות, גם אם לא נכונות. בוא נראה אם יש עוד משהו שכתבתי. זהו, אז קנוניסטיות וקנוניסטים, ברכה על ראשכם, סוף סוף קיבלתם וקיבלתם את המצלמה הזאת, שבאמת שנים חיכינו לה. ביצועים באמת שאין בשום מקום אחר, אבל אני, שוב, מהפוזיציה שלי אומר, דווקא שימו לב ל-R6. ה-R6 בעיניי היא המצלמה החשובה, המשמעותית יותר, וזו שתשרת בצורה מאוד מאוד מלאה, ותתאים לקהל הרחב ביותר. מאחים יוגן בתל אביב עם הדיווח הארוך, ואני מקווה שהמעמיק ומלמד הזה על המצלמות החדשות של קנון, אני אומרי קרן לפידות, שיהיה לכולנו שבוע טוב, ואתם מוזמנות ומוזמנים לכתוב לנו. השידור יעלה בתקווה מחר, אולי מחרתיים, כי הוא מאוד ארוך ולוקח זמן לרנדר, גם לערוץ היוטיוב שלנו, ב-4K, עם כל מיני גרפים וכל מיני דברים כאלה, אז מוזמנות ומוזמנים להירשם לערוץ, ולהתעדכן איתנו לגבי תחילת ההרשמה למחירה המוקדמת. זה ייקח עוד זמן, אבל ברגע שזה יקרה, ברגע שיהיה מחיר, אנחנו נעדכן, כפי שאנחנו תמיד מעדכנים בדף שלנו. להתראות, שבוע טוב.